מה קורה אנשים? שפירו עדיו סטרנג פה מוכרים בהם נאוצטונה. ודבר ראשון, הווירוס הזה נעלם לי, לגמרי נעלם לי, הוא נעלם לי. ואני חשבתי שהדבר האחר שנעשה היום זה טרול פייס. כן, טרול פייס קווסט ספוט. במשחק הזה אני ממש טוב, כי אני כבר הבנתי את הטרולים שלהם. מה זה? אווה? לא. אני לא נזר מה זה. מה זה? אבל רגע, מה אני צריך לעשות עם הטוש? מה אני צריך לעשות עם הטוש? נו? אני רואה שאני צריך כזה לעשות לי קצת על זה? לא? וואי, זה קשה טילים. מה בכלל צריך לעשות איקס? אני צריך לעשות עליו איקס? נו, נו. נו, אני גם מעל כבר. אוקיי, טוש, על מה אני עושה איקס? עליה? עליו? אני רוצה לעשות איקס על כל הפוסטרים. מה זה אני רוצה לעשות איקס, לא? זה יותר הגיוני. אז אני הגעתי לשלב 32, בואו נראה איך ילך לי. או. אז שילבש. באמת מתאים לך להיות שופט. רגע אחד. רגע אחד. זה השופט! הנה איך הוא! הוא נתן להם שופט שהוא פושע, מה זה? אוקיי, אני שמעתי שצריך לעשות כאן לימבו שהוא לא יעשה את הכל. הנה לימבו, מה אני לוחץ עכשיו? מה? לא יודע מה קרה כאן, אבל יאה! בוא נגביר את המוסיקה. איזה מוסיקה? אומייגאד, מי זה החתיך הזה? סופר פאוור. איפה זה צס? מאיפה המשחק הפליץ את הבקבוק הזה? אוקיי. מה קרה לפרצוף שלו? מה קורה אחי? הוא בטלוויזיה! ייי! לא מתאים למישהו עממים. חזרתי! וואי, כאילו זה קל. סליחה, זה טרול בסיסי. חבר'ה, זה הטרול הכי בסיסי בעולם. לא, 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 אתה לא תופל. בוא נמצא את המשחק אחר. מה? וואט? רגע, אני רואה שאני צריך לקרוא לנו להיות חברים. בדרך כלל צריך לקרוא לנו להיות חברים. אוקיי. נראה ניחוש ענק. אני רואה שאני יכול להפסיד במשחק הזה. שוב למדתם למשוא עממי. מה קורה חבר'ה? אני חסר.
Oh my god, aber Killer sind פשוט אף. What? What? כך, אני חוסך לך. What? אין לזה שצריך להרים לבדרר. מה ככה כאן? What? לא כבר רגע. היה טוב חבר'ה, תהיו אותי כשזה שהדבר המטומטם הזה נגמר. חזרתיים. עבר המטומטם נגמר, כן. ייי. אז זה קליק הר. כן. אוקיי. לא, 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 לא. רגע, מה? רגע, בואו נעשה סתם קליק הר, לא הבנתי. לא יודע, פשוט לא חוץ עליו וזהו. אוקיי, אני לא לוחץ עליך. וואי, איך לא הבנתי את הטרול הזה? מה הוא עושה לך? אוקיי, אני צריך שכוחות הטרול ינצחו. ו... מה קורה חבר? כפי שאמרת, אני צריך שכוחות הטרול ינצחו. וואו, מה קרה כאן? מה קרה כאן? קרה כאן? קרה כאן? שלום לך, מי את? מה קורה אם אני מסיק את כל המטבעות הטרול? אני לא מבין. וואט. רגע, לא הבנתי מה קרה כאן. לא הבנתי מה אני עשיתי. רגע, מחדש, מחדש. לא הבנתי מה אני עשיתי כרגע. לחצתי על זה ואז ראיתי את זה. אז לחצתי את זה, כן? וואו. אוקיי. איזה ניצחון מהז'ורנל? בואו נראה אם נמצא כאן עוד מטבע. וואו, שמו. איזה חמוד האי! אוקיי, רגע, אני יכול לעשות כאן טורבו? מה, אני יכולה לעשות גם תרבו? מה? זהו? זהו? רגע, הייתי יכול לעשות גם תרבו או מה? ג'סטין! וואט? רגע, מה היה כתוב על הטלוויזיה? רגע, מה היה כתוב על הטלוויזיה? אני רוצה להבין. לא, לא זה. טרולולוניק. טרולולוניק. מה קרה כאן? מה? לא עשיתי כלום! לא חציתי על כלום, וואט? הנה, בזה אנחנו צופים. בזה אנחנו צופים מעכשיו והלאה. אוקיי. איפה אתה הגעת? מה אתה עשית? מה אתה עשית? למה להפרע לי? ואתה עצץ באיזשהו מקום? וואט? אלא, מה אני רוצה בדיוק? אוקיי. הוא רוצה כדור. לשחק, הוא רוצה לראות מה? איך אתה לא ראית את הבן אדם הזה שחובש כובע כזה? לא הבנתי. אוקיי, זה טרול. וואו, יאללה! הוא מסית, לא אני. זה לא אני. לא, מה אני עשיתי?
אוקיי, אז אני אעשה את זה בפרק הבא ויאללה.